חברים, כאן שמרית מ-ADHD Shop. רציתי לספר לכם על הלוח החדש שלנו, לוח סדר יום, שזה לוח שעושה סדר לכל הלוז היומי שלנו, מ-5 בבוקר עד 12 בלילה, ונותן לנו גם מבט מהיר על השבוע, אנחנו יכולים לסמן עם התוש המחיק באיזה יום אנחנו נמצאים, נניח היום יום שלישי, לרשום את כל הסדר יום שלנו, לרשום לנו פה נקודות שאנחנו רוצים לא לשכוח, אירועים חשובים שיש לנו במהלך השבוע, וככה אנחנו עושים סדר בתכנון היומי שלנו. הרעיון היה בעצם לקחת את הלוח השבועי שלנו, שהוא ותיק ומוצלח, שעושה לנו סדר גם מהבוקר עד הלילה, אבל לאורך כל השבוע, ולעשות אותו ממוקד ליום אחד. זהו, אני בטוחה שתהנו ממנו, תמצאו אותו באתר בקטגוריית התארגנות וניהול זמן. ביי!